ברוכים הבאים לפרק הרביעי בסדרת השבת והחג. הפעם פרק מיוחד לראש השנה. פרק שחילקתי לשתי חלקים. בחלק הראשון נכין את הסימנים, אבל לא בגרסה הקלאסית. במקום זאת נכין אותם בגרסה משודרגת, כזו שתשמש כתוספות ומנות צד מרשימות במיוחד החג. בחלק השני נכין מנות עיקריות קלות להכנה, פשוט מסדרים אותם ב5 דקות ומכניסים לתנור. בואו נתחיל בחלק הראשון. לסיר קטן אני מכניסה חצי קילו של שיני שום קלופות, 4 ענפי טימין ושמן זית שיכסה את הכל. נבשל על חום נמוך עד שהשום יתרכך ויהפוך לרך ועדין. בינתיים נמשיך בהכנות. אני חותכת 6 קרישות לחתיכות יחסית גסות ומעבירה לקופסה. קוטמת את הקצוות של 300 גרם לוביה וגם אותה מעבירה לקופסה. אני מפרידה את הגבעול והוורידים הלבנים מ3 חבילות של עלי מנגולד. קוצצת אותם גס ומעבירה לקופסה. אני חותכת דלעת במשקל של חצי קילו למלבנים דקים יחסית. נעבור לרימון. אני יוצרת חיתוך בחלקו העליון של הרימון. מסירה את החלק העליון בעדינות. אני יוצרת חריצים לאורך החלוקה הטבעית של הרימון ופותחת אותו. נסיר את החלוקה הפנימית. את הגרגירים אפשר להפריד באחת משתי דרכים, או לפרק אותם לתוך קערה עם מים ולהיפטר מהחלקים הקטנים שצפים, או להכות על הרימון בעזרת כף או ידית של סכין עבה מעל קערה כדי שהגרגירים יפלו פנימה. אם להיות כנה, השיטה השנייה היא האהובה עליי. אני מקלפת 2 תפוחי סמית וחותכת סביב הליבה. כל חלק פורסת לרוחב ואז לפרוסות דקות. אני מעבירה אותם לקערה עם מים וחצי לימון סחוט כדי למנוע השחרה. נעבור לירק. אני קוצצת 2 חבילות של פיטרוזיליה, 2 חבילות כוסברה וחצי חבילה של נענה. אני אוהבת להשתמש בעלים ואת רוב הגבעולים להוריד. לא צריך להתחיל להפריד, פשוט לחתוך בצורה גסה. קיצוץ דק ומעבירה לקופסה. אני קוצצת גם סלרי שלם כולל הגבעולים והעלים. אני מוציאה חצי כוס מהירק שקצצתי קודם ושומרת בצד. לאותה הקופסה אני מוסיפה את הסלרי הקצוץ. בשלב הזה כל ההכנות שלי מוכנות. הכל קצוץ, מסודר בקופסאות ומוכן לעבודה יעילה. השום קונפי כבר מוכן ואני מורידה אותו מהקיריים. זה הזמן להתחיל לעבוד במקביל. אני מכניסה את הקרישה והלוביה לסירים עם מים ומשלת על חום גבוה עד לריכוך. להכנת הפירורים פריחים נמזוג 2 כפות שמן זית, כוס פירורי פנקו, רבע כוס צנוברים ורבע כוס מהירק ששמרנו בצד. אני קולה על חום בינוני גבוה, וברגע שהכל מזיב אני מוסיפה 3 שיני שום מעוכות. ממשיכה לקלוט עד שמזיב קצת, היזהרו לא לשרוף את השום. נעבור להכנת ראשי הדגים. אני מזלפת מעל שמן זית ומפזרת פלפל ומלח גרוס. נעבור להכנת הטיבולת דלעת. בקערית קטנה אני מועכת 3 שיני שום קונפי עם כף ממרח לימון כבוש. אני מורחת את התערובת מעל הדלעת שסידרנו בחפיפה ב2 טורים, מזלפת מעט שמן זית, מפזרת מעט פלפל גרוס ומלח, ומזלפת כף של דבש. אני מכניסה את ראשי הדגים והדלעת לתנור שחומם מראש ל-180 מעלות למשך כ-30 דקות עד הזבה. נעבור להכנת הסלט החגיגי. אני מוסיפה את כל קופסת הירק, מחצית מכמות התפוחים, כוס צנוברים כלואים, כוס צימוקים קורניטים, כוס גרגירי רימון, שליש כוס חומץ יין לבן, כף דבש, 4 כפות שמן זית, כפית פלפל שחור גרוס וכפית וחצי מלח. ערבבו היטב. אספר לכם שבעיניי הסלט הזה במיטבו יום לאחר ההרכבה. בשלב הזה הקרישה והלוביה כבר רכים. אני מסננת היטב ונפטרת ממי הבישול. גם ראשי הדגים והדלעת מוכנים, וזה הזמן להוציא אותם מהתנור. אני קוצצת את הקרישה שסחטתי היטב, מעבירה אותה לקערה, מוסיפה 3 שיני שום קונפים מעוכות, קילו בשר צלעות טחון, 2 ביצים וכוס קמח מצה, חצי כף פלפל שחור, כף מלח, והטיבול הסודי שלי כף ממרח לימון כבוש. לא חובה אבל הוא מקפיץ את הכל. מערבבת היטב ונותנת לה מסה לנוח במקרר כשעה. נעבור להכנת חביתת הסלקה. אני מוזגת 2 כפות שמן זית ומטגנת את עלי המנגולד עד שהם מצטמצמים והנפח שלהם יורד לחלוטין. אני מערבבת יחד 5 ביצים, רבע כפית פלפל שחור, רבע כפית מלח ואת עלי המנגולד. מערבבת היטב. שימו לב לעבוד מהר כדי שהביצים לא יקרשו. הסוד לחביתה גבוהה ויפה ומחבת קטן.
אני מוזגת 3 כפות שמן זית ואת פלילת הביצים. אני עובדת על חום נמוך יחסית בכדי שהיא תקבל צבע יפה ותתבשל אחיד. כסו אותה ותנו לה זמן. בזמן שהיא מתבשלת אני מנצלת את הזמן ויוצרת את קציצות הקרישה. מהמסה שהכנתי מתקבלות 32 קציצות. אני מטגנת בשמן חצי עמוק. את הקציצות אני משטחת מעט כדי לעזור לטיגון אחיד. הופכת אותם רק כאשר הן מתייצבות. וזה הצבע המושלם. לקציצות האלה כולם מחכים. כאשר החביתת סלקה מתייצבת אני הופכת אותה בעזרת צלחת לצד השני. ממשיכה לטגן על חום נמוך עם מכסה עד שהיא מתנפחת ושחומה משני הצדדים. נמשיך ללוביה. אני מוזגת 2 כפות שמן שום ו3 שיני שום קונפים מעוכות, רבע כוס טריאקי ואת הלוביה שבישלנו. כף סילן, רבע כפית פלפל שחור גרוס וקמצוץ מלח. אני מבשלת על חום גבוה עד שהרוטב מצטמצם ומעט מסמיך. חצי כף סומסום מלא, וזהו נמזוג לצלחת עם הרוטב מעל, וכמובן שאפשר עוד קצת סומסום לקישוט. בצלחת עמוקה הנחתי 10 תמרים חתוכים לרבעים, את יתרת התפוחים וחופן רימונים. זילוב נדיב של דבש, וזו המנה הכי קלה וטעימה לחג בעיניי. אני מעבירה את הסלט הירוק שמכיל בתוכו את סימני החג של התפוח, הדבש והרימון, והוא ילווה את הארוחה כתוספת נפלאה. גם את חביתת הסלקה כבר הנחתי, וניתן לחתוך אותה למשולשים. לצלחת שטוחה אני מוזגת חצי כוס טחינה גולמית מלאה ומורחת במעגלים. ניתן להחליף גם בטחינה גולמית רגילה אם רוצים. בעזרת פלטה אני מניחה את הדלעת בשני טורים, מפזרת לארוחה את הפירורים הפרחים, מעט רימון, מהירק שהשארנו בצד, וזרזוף של שמן זית, בערך כף. עד כאן השלב הראשון, כל סימני החג מוכנים. תראו איזה מבחר מדהים. יצרתי לכם מבחר מנות שימלאו את תפקיד הסימנים, אך גם יהוו מנות מושלמות שילוו את הארוחה. את כל המנות ניתן להכין עד יומיים לפני החג. נעבור לשלב השני. נתחיל עם קילו אחד של תפוחי אדמה זעירים, את הקטנטנים אני מניחה בצד ואת הגדולים אני חותכת לחצי. חותכת לפרוסות סלסלת פטריות שמפניון וסלסלת פטריות פורטבלו. פורסת 3 בצלים לקשתות דקות. נעבור לעשבי הטיבול. אני משתמשת בחצי חבילה של טימין, 2 ענפי רוזמרין ו5 ענפי בזיליקום. תחילה אני מפרידה את עלי הבזיליקום והרוזמרין מהגבעולים. אני משתמשת רק בעלים. את הקצה העבה של הטימין אני קוטמת ולא משתמשת בו. אני קוצצת את כל עשבי הטיבול דק דק. ההכנות מוכנות ואפשר להתחיל. שימו לב, את המנות העיקריות אני ממליצה להכין ביום ההגשה או יום לפני. לגדרת האסדו אני צורבת עם 3 כפות שמן זית, נתח אסדו ללא עצמות במשקל 2.5 קילו. לרוטב אני מוזגת רבע כוס שמן שום קונפי, חצי כוס רוטב ברבקיו, כף פפריקה מתוקה בשמן, כפית פלפל שחור גרוס, כפית מלח ו5 שיני שום קונפי מעוכות. כף מתערובת עשבי הטיבול וכוס מים. נערבב היטב. מסביב לנתח אני מפזרת שליש מכמות הבצל, את כל הפטריות ואת תפוחי האדמה הקטנטנים השלמים שהנחנו. אני מוזגת מעל את הרוטב וזרזפת 2 כפות סילן. אני עוטפת בנייר אפייה רטוב בעדינות בכדי לשמור את הלחות. מעליו 2 יריות נייר אלומיניום, והכי חשוב כאן זה להדק היטב. נעבור לגדרת העוף. אני מועכת 10 שיני שום קונפי, מוסיפה רבע כוס שמן שום, כף דבש, רבע כוס טריאקי, כפית פפריקה מתוקה בשמן, כפית פלפל שחור גרוס ורבע כפית מלח. בסוטאז' רחב אני מסדרת 4 קריים, את יתרת הבצל, כוס וחצי משמשים יבשים מגולנים, ו10 תפוחי אדמה חצויים. אני מוזגת את הגלייז שהכנו ומורחת טוב מעל הכל. אני מכסה בנייר אפייה רטוב, ומעליו 2 יריות אלומיניום. הכי חשוב, להדק היטב. לתפוחי האדמה הקריספים אני מועכת 8 שיני שופי, מוסיפה רבע מכמות עשבי הטיבול ורבע כוס שמן. מוסיפה את תפוחי האדמה החצויים, מערבבת שוב עד שהם עטופים טוב בטיבול ומשטחת אותם. נפזר מעל מעט פלפל גרוס ומלח. מעבירה לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות טורבו עד השחמה. 2 הקדרות יכנסו לתנור שחומה מראש ל-160 מעלות טורבו למשך 3 עד 4 שעות. נעבור לטיבול הדגים. אני מערבבת כף ממרח לימון כבוש, רבע כוס שמן זית ויתרת עשבי הטיבול. מוסיפה את התערובת ל-15 שיני שום קונפים מעוכות ומערבבת היטב. אני מורחת את הממרח שמתקבל מעל 8 פילטים של דניס. מניחה בין הפילטים אשכולות של עגבניות שרי קטנטנות ומפזרת מעל הכל מלח ופלפל שחור גרוס. ניצולה יחד עם תפוחי האדמה שעדיין בתנור. גדרת העוף מוכנה וגם האסדו כבר רך כל כך שלא צריך סכין. תפוחי האדמה זהובים וגם הדגים מוכנים. שולחן החג מוכן.
מה שהתחיל כרשימת סימנים הפך למנות מפתיעות שקל להכין. טעמים ומרקמים שונים שיוצרים יחד הרמוניה מושלמת על השולחן. את רוב המנות ניתן להכין מראש אפילו יומיים לפני החג. ובנימה אישית, חג שמח חברים, מי ייתן והשנה הבאה עלינו לטובה תהיה מתוקה מדבש.